99 FM. של פעם בחיים. עכשיו ורק עכשיו. חייגו חינם, כוכבית. מבצע גמר מלאי. בר המפרסם, מאת גולן נוחיין. גולן, בוקר טוב. מה העניינים? מה העניינים? בסדר, שתשדיר עכשיו כל הירקות השקילים. כן. אמרתם? מה זה שקילים? אפשר לשקול אותם. יש ירקות שאי אפשר לשקול. נו, אל תהיה נודניק. נשמע כמו מילה מהאגדה. אפשר לשקול. אתה קונה לפי חבילות. זה נשמע כמו מילה מהאגדה, ירקות השקילים. טוב, יש בית ספר הקריינות בלה בלה, מה? זה שם לא טוב לבית ספר הקריינות, חברים. תגיד, אתה באת לנג'ס לפרסומות שמשודרות אצלנו? אתם תוכנים אותי פרסומות לפני, אז אני חייב להגיד. אומרים סלוודור דלי, באמת, ולא דלי. נכון, בבקשה, טעית. אני מצטער, אני טעיתי, אני מודה, קורה. בוא נדבר על קצת פרסומות בטלוויזיה, כי עלו המון. פרסומות בטלוויזיה, יש שני סרטים, שתי פרסומות חדשות לרכבת ישראל. טוב, תכף. אני רוצה להגיד ככה, באחד בחור שעולה למונית ומבקש מהנהג שיהיה קצת בשקט כי הוא רוצה להנות מהדרך, ואז הנהג מתחיל לסתלבט עליו, להנות מהדרך, להנות מהדרך, הוא רוצה ומדבר להנות. בקשר גם. כן, 56 שומע, יש כאן מישהו רוצה להנות מהדרך, בסוף הוא אומר לו הנהג, אם אתה רוצה להנות מהדרך, סע ברכבת. שזו סיטואציה קצת הגיונית שנהג מונית הורס לך את הנסיעה, בסדר? מסכימים איתי? כן. מה שקרוב לוודאי לא יקרה לך ברכבת. בסרט השני, שימו לב איזו טעות, הסיטואציה קורית ברכבת עצמה, כשאישה אחת בלתי נסבלת, כמובן שהכוונה היא שהיא משחקת בלתי נסבלת, יושבת מול אישה אחרת, הן יושבות פנים אל פנים, שתי כיסאות הפוכים כאלה ברכבת, והיא מספרת על בעלה שגם רוצה לענות מהדרך, וכל הנסיעה היא תוכנת לה את המוח, הוא רוצה לענות מהדרך, לענות מהדרך, הוא רוצה לענות, לענות מהדרך. 13 פעמים אני ספרתי, היא אומרת לענות מהדרך, לענות מהדרך, בסוף היא מסיימת, אתה רוצה לענות מהדרך? תעבור לרכבת. עכשיו תראו איזה סרט טיפשי ולא יעיל, כי הוא קורה ברכבת עצמה, בניגוד לסרט הראשון שבו הרכבת היא אלטרנטיבה למונית. נכון, וכאן מה אתה לומד? שאוכלים לך את הראש ברכבת? נכון, ברכבת עצמה יכול להיות שישב מול מישהי שתאכל לך את הראש. נכון. זה טעות פרסומית. לא הייתם צריכים לעשות את זה. קחו אוטובוס, קחו רכב, קחו אלטרנטיבות אחרות, אבל לא ברכבת להראות סיטואציה... שאני חוזר על עצמי והבנתם את הנקודה. הבנו. יפה, אגב, הנהג מונית בסרט הראשון זה הבעל מהזוג שרב בדיזיין סנטר עם אלה שלא מחליפים בגדים. מה, באמת? כן, ראיתם, רק דיברנו עליו וכבר לקחו אותו להיות פרסומת. זה כוחה של הפינה, כוחה של הפינה. נו, עוד, אני גם מרגיש שהיו לי הרבה דברים להגיד ואני לא זוכר. יש פרסומת חדשה מצחיקה. כל הפרסומה המצחיקות אותי, אבל לאומי קרדה חדשה, שהיא עומדת שם קרן מור בחתונה, ואומרת, אתה רוצה ללכת, יש פה אישה שלבושה כמוני. כן, היא לובשת סמלת קלה. ואז היא לובשת את הסמלת קלה, או אישה לובשת סמלת קלה, ואז נכנסים לאוטו, והיא עושה את הדיגיטל הזה של הבסמלת. זה נרגעתי, כן. תקשיב, היא מצחיקה. היא מצחיקה, היא מצחיקה. הם עדיין הפרזנטורים הטובים והמצחיקים ביותר של איזשהו מוצר. מסכים איתך. מירי בועדנה, פרסומת חדשה לתכשיטי רויאלטי. האם ראיתם? לא. אני שראיתי במיוט. סרט שקט, היא מורידה שרשרת מהצוואר בסלואו מושן כזה ואומרת, זה לא השרשרת שהוא קנה לי. אז היא מורידה טבעת מהאצבע, זה לא הטבעת שהוא קנה לי. אז היא מורידה הגיל, זה לא הגילים שהוא קנה לי, זה מה שהוא עשה לי, כאן. אז היא מצביעה ללב. ואת האמת, קצת לא נעים לי, אבל הפרסומת הזו עושה לי תחושה של תשדיר למען נשים מוכות. שימו לב לטקסט, זה לא השרשרת שהוא קנה לי, זה לא הטבעת שהוא קנה לי, זה מה שהוא עשה לי כאן. ורק היה חסר כחול כזה. כן, זה מאוד בעייתי. כאילו, מבחינת טקסט שמולבש על תשדיר אחר, זה... יש שם שתי בעיות. האחת היא שבאמת קנה לי וקנה לי איזה, והשנייה היא שהיא לא מצביעה על הלב, היא מצביעה על הכתף שלה. אז אני חיפשתי סימן כחול על הכתף. היא אומרת מה שהוא עשה לי כאן, ואז היא מצביעה על הכתף. מה הוא עשה לך? הוא עשה לך מסאז'? כאילו פה נתן לה וואחד דיש כזה. המכללה האקדמית... אתה יודע, אולי לו הלב הרי, הוא נמצא בגדול מתחת לשד, לא רוצה שמירי בועדנה תיגע בעצמה כאילו פרסומת. מה שהוא עשה לי כאן ותחפון לעצמה, בסדר. אז אפשר היה לעשות קריאטיב אחד, זה קריאטיב כל כך מבריק, שבכל דרך חייבים להוציא אותו לפועל. דווקא יש להם פרסומת מאוד חינניות ברדיו למירי בועדנה עם ורואלתי. נכון, נכון. שהיא עם שוד וזה, והיא כאילו מגלמת סלב במודעות עצמית, זה יפה. נכון, ואיכשהו המודעות העצמית זאת לא הגיעה לטלוויזיה. שזה דבר שאפשר להגיד בגדול על טלוויזיה. שילוט.
למכללה האקדמית אחווה, שבמובן מסוים הוא קצת עזוי, ספק אם מישהו עלה על הקריאיטיב שעומד מאחוריו. שימו לב, שלט שעליו כתוב בענק, יין פלץ. כן, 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 אני אוהב את זה. אתה אוהב את זה? אוהב את זה. אביה, שים לב, אני חוזר, יין פלץ, ואז בכתוב, בקטן, בכלכלה, במקום לשנן, תחשוב, אתה מצליח לפתור את זה, תשנן יין פלץ, מה יוצא לך? אינפלציה. אז יש להם גם יפרנור בפסיכולוגיה, ביפרנור המטאפוס, איזה מטאפוס. אני אוהב גם שמכללות ומוסדות חינוך מפרסמים פרסומות שהן קצת אינטליגנטיות, אתה יודע, זה לא מאוד קשה וגם לא מאוד מבריק ולא מאוד מצחיק ולא זה, אבל זה שזה מעיד קצת על עצמן שאנחנו מקבלים פה אנשים. אני חושב שזה גם טריק, זה טריק שמישהו אחד התחיל לעשות ואחרים חיכו אותו, אין כאן איזה בסדר, עדיין זה עדיף מאשר, אתה יודע, לסיום סיומת נערות על מדשאות. אין לנו זמן. לגבי סוגיית אלון גל שהעלית הטל בשבוע שעבר, הנושא נבדק, ואכן לא מעט תלונות קיבלה הרשות השנייה בעניין. וואלה. אחרי של תוכנית שבה הוא מייעץ למשפחות איך לחלץ ממצב כלכלי בעייתי, גם עושה פרסומות שבהן הוא נותן. אבל אין תוכניות עכשיו. אז זהו, הפרסומות הן לא במקום התוכניות, זאת אומרת, יכול להיות שתעלה עוד עונה. מן הסתם אסור לשדר את הפרסומות בזמן התוכנית, נכון? נכון, נכון, זה כמו שלא תראו את שני כהן בביטוח ישיר בברית של ארץ נהדרת, זה לא כמו שאתם שמים ילו פתאום באמצע התוכנית. הכנסת לאורך כל הפרסומת תמיד תהיה כתובית שכתוב בפרסומת אצל אלון גל, זה חוק. וקצת מספרים, אם כבר נגענו בזה, 320 אלף שקל ל-20 תשדירים. נגעת באלון גל? מה זאת אומרת? זה מה שהוא לוקח. מה זאת אומרת? אם אני רוצה לפרסם את עצמי דרך אלון גל, זה מה שהוא ייקח, תשלם לו 320, לא כולל המדיה, הבנת? וואלה. כן, מה דווקא משתלם? זה נחשף ברשת. לא משתלם. וזה ודאי, אתה חותם על זה שלא כל כך זה? אני קראתי. קראתי באינטרנט. תגיד קראתי באינטרנט, בסדר. בוא נגיד לו, אלון סיפר לי. חברים, מה אתם יודעים? אני אדבר אתכם בעוד אחרי החגים, מה שנקרא. נכון, ביי גולן, חג שמח. אל תפסחו על המבצעים, אל תפסחו על המבצעים. כל טוב. הפסח הזה יוצאים. הפסח הזה, ביי. יאללה ביי.